אני מבינה את הכעס שלך. ותאמיני לי, הדבר האחרון שאני רציתי זה שאת תגלי ככה אחרי... אחרי שמה? תגידי את זה. אחרי שהתאהבתי בו. אחרי שנתת לי להתאהב בו. אני עשיתי הכל כדי שזה לא יקרה. אני דיברתי איתו, אני הסברתי לו. אבל הוא כל כך התאהב בך, עכשיו אני הייתי בכלל בשוק שהוא מסוגל להתאהב. אבל תאמיני לי, מה לא עשיתי בשביל שזה לא יקרה? אני בניתי לו רובוטית, כדי שהוא ישכח אותך. שיר? שירה, האקסית המטורפת שלו, שהוא התנשק איתה? היא גם הייתה רובוט? בואי, את בן אדם חולה, יש לך משהו לא בסדר בראש שלך. אמא, ראית את... אוריף, מה קורה פה? פה? הנה עוד מישהי שחשבתי שהיא חברה שלי. מה שלומך? גילי, ראית את הבן דוד שלך מפתח תקווה היום? אמא, מה קורה? אוריף יודעת על גילי. כל הזמן הזה שאני דיברתי איתך עליו, את ידעת? את ידעת שהוא סך הכל מכונה ואת לא אמרת לי כלום. הוא לא מכונה, ריף. אז מה הוא כן? תגידי לי את, אולי את מולי? אני לא בטוחה שיש לזה שם. הרבה יותר טוב. החבר שלי הוא משהו שאין לו שם. כמה בת מזל ילדה אחת יכולה להיות. ואתם יודעות מה הכי כואב? שאני האחרונה לדעת את זה. למה חוסן לא סיפר לי, אני עוד יכולה לנחש, צוקית עוד מלא. אבל אתן ידעתן מהרגע הראשון, איך יכלתן לשקר לי ככה? חוסן וצוקית? רגע, הם יודעים? זה מה שמטריד אתכן עכשיו? וזה שהלב שלי נשבר, זה פחות נוגע לחיים שלכם, אני מבינה. רגע, ריף, אנחנו חייבים... אל תגידי את השם שלי אפילו. אני לא רוצה שום קשר אלייך או למשפחה שלך יותר בחיים. אבל ריף, יש לזה שם. קוראים לזה בן אדם, וזה משהו! בן אדם שהתאהב בך, בדיוק כמו שאת התאהבת בו! כאילו, מה עושים? קשר לצוקית וחוסן? אני יודעת יפה שאני צריכה רגע לסדר את הראש. לא, אמא. קשר לגילי. אם הם יודעים, אולי גם הוא יודע שהם יודעים. אנחנו חייבות להבין איפה הוא עכשיו. אוקיי, רוצי לבית ספר, תראי אם הוא עדיין שם. רוצי.